בית ספר אחוות אחים הינו מוסד חינוכי איכותי, מתווה דרך שמוביל את תלמידיו למימוש כישוריהם הלימודיים, היצירתיים והחברתיים ערכיים, מתוך מוטיבציה והנאה פנימית. אצלנו המעבר מהגן לכיתה א' נעשה באופן מיטבי ומקצועי. אנחנו מלווים את התלמידים ואת ההורים בתהליך ההסתגלות, בפן הרגשי, החברתי והלימודי. במסגרת ייחודיות בית הספר, אנו פותחים דלתות לעולם המנהיגות. אנחנו רואים בתלמידינו את דור ההנהגה הבא של מדינת ישראל, והצבנו לעצמנו מטרה, להטמיע את יכולות המנהיגות הטמונות בכל אחד ואחת מהם. השאיפה לפדגוגיה איכותית הינה אחד מעמודי התווך בבית הספר. אנו שמים לעצמנו כמטרה טיפוח מצוינות אישית וקבוצתית. הפדגוגיה מאפשרת לקדם את הישגי הלומדים תוך שמירה על כבוד הלומד, פיתוח המסוגלות שלו ורכישת המיומנויות הנדרשות בחיי הבוגר. אצלנו הקדמה הטכנולוגית כבר כאן. את המנהיגות של מחר אנחנו בונים כבר היום. בבית הספר קיימות נבחרות המטפחות מנהיגות בתחומים שונים, הנותנים מענה לשונות התלמידים, לחוזקות שלהם ומובילים אותם להתפתחות וצמיחה אישית. קבלו את יושבת ראש מועצת התלמידים. אני מבטיחה להוביל, להקשיב ולהשפיע, יחד עם חבריי להנהגה. אצלנו ההורים, המורים והתלמידים שותפים לתהליך החינוכי ויוצרים יחד קהילה אכפתית ומעורבת. דלתות הכיתה אצלנו נפתחות וההורים לוקחים חלק בהעשרת התלמידים. כל הורה בתחומו מעשיר ומפעיל את התלמידים, ובכך יוצרים קשר עמוק ומשמעותי יותר. אם המטרה שלכם היא לאפשר לילדיכם להתמודד עם אתגרי העולם הדיגיטלי ולחזק את תחושת המסוגלות שלהם, בית הספר שלנו הוא המקום המושלם עבורכם. אנו שמים דגש על מצוינות אישית, פיתוח כישורים טכנולוגיים והעצמת תחושת הביטחון העצמי של כל תלמיד. בואו להיות חלק מקהילה חינוכית פורצת דרך. אחוות אחים, כיוון החיים.